שלום, אני מרים פייגה בונימוביץ', בעלת סטודיו מרים פייגה לצילום ועיצובים. ועכשיו הייתה תקופה ממש עמוסה בעבודתי, צילום טקסי יום הזיכרון ויום העצמאות, צילמתי גם וידאו, גם סטילס בשילה, וזה דורש ממני מאמץ גדול פיזי, גם לשלוט על הצילומים בערב עצמו, לרוץ מהמצלמה למצלמה, לתפוס את הזוויות, גם הרבה עבודה בעריכה ועלת הקבצים אחרי הצילומים, שאני נאלצת להיות הרבה שעות במחשב בלי תזוזה, ולמחרת אני מרגישה ממש תקועה עם כל הכאבים בשרירים. השנה גם השתתפתי בסיור, הייתי כמה שעות בנסיעה, ולקראת הערב אתמול הרגשתי שכל הגוף שלי מתפרק, הרגל מנופחת, ובמצבים כאלה קשה מאוד לחזור לשגרה ולהמשיך לעבוד. אבל השנה אני מרגישה שיש לי ממש ברכה בחיי, כי אני מטופלת אצל דוקטור עזריאל גורדון, קירופרקט מוסמך עם ניסיון מעל 30 שנה, שהשיטה שלו זה כוונון חיוני לבריאות, שאנשים מקבלים על בסיס קבוע. אז היום קיבלתי אצלו טיפול וביקשתי לטפל במיוחד בשרירים ברגל הימנית שממש כאבו, היה לי כואב ללכת, היה כואב לגעת ברגל, וגם הגב שלי מאוד כאב. ואחרי 30 דקות של הטיפול הרגשתי לגמרי אחרת, הרגשתי משוחררת, מלאת חיים, ואני חוזרת לעבודה בהרבה שמחה. אז אני ממש ממליצה בחום על הטיפולים המיוחדים אצל דוקטור עזריאל גורדון שמקבל בשילה, ותשתמשו בזה, זה באמת נותן הרבה כוח ושמחה לגוף ולנשמה.